שקט, אם כבר הגענו עד לכאן, עד לחיפה, אחר כך אנחנו הולכים אגב לאכול בציר השווארמיות, אנחנו הולכים לדגמן שם דו קיום. ציר הרשע. מי שבקטע, זמן. טוב. גם אני חושבת. בלת בטח שואלת, איך הגחת לאוויר העולם? לאמא לקחו 9 חודשים, לאבא דקה. ומיד הוא נרדם. ועכשיו אינפורמציה על גוף האדם. מתחת למצח עיניים הן באות במגוון של צבעים. כחול זה הגזע הארי, וחום זה כל שאר הגזעים. ובאמצע יושב לו החותם, ואיתו אנשים מריחים. ורק אבא תתרן לא מריע, חוץ מקוק פה ושם לפעמים. חוץ מקוק. ואבא שלה גם חלה, בפרופיל 45, ראש השתה מהברנדי, הכבד התכווץ לגודלו של משמש. והפה הוא נוטה לשיגרון, והפה מספר סיפורים, והפה הוא נוטה להסריח, אם בבוקר אותו לא שוטפים, אם לא שוטפים. והלב הוא נמצא בצד שמאל, ואם הוא דופק זה נפלא, רק לפעמים הוא מחזיק שם באמצע היום, יום אחר כך הולכים להלוויה משטרה. והמוח חוקר מזימות, הוא חושב מחשבות אסימות על כסף, כוח ואגו, ועל סקס בחדר המורים עמו. כמו תסמונת טורץ. אני כבר הסתכסכתי איתם, אסור להיות. אבל בין הרגליים סיסון, זאת כמות ספרה ולסוס. הבנים הם קוראים לזה בולבול, הבנות הן קוראות לזה בלה, דמותק של אבא, ולא חסרים חלקים. ועכשיו תני לראות טלוויזיה, לילה טוב, חלומות, נתוקים, לילה טוב.